שלום לכם ילדים חמודים, היום אנחנו נעשה סרטון של גיבורי על, אבל הפעם לא גיבורי על כמו שעשיתי עם בובו, הפעם לגו גיבורי על. יש לי שתי רובוטים, יש לי עוד שתיים אבל לא הבאתי אותם לסרטון היום. הנה שתי הגיבורים, כפי שאתם רואים לבטמן יש שתי רובים ורובוט, ולא, לסופרמן יש שתי סכיני יפנים ושתי תופסנים מאחורה. אז נתחיל במלחמת האימונים שלהם. מת. חילים. פיו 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 פיו. יו תעשי לי קיו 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 קיו. קיו. לעולם לא תנצחי בי את מין. אתה בטוח? טיו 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 מגה פיו פאבו רא תופן שירן שירן פום פום. אין לך תותחים ביטמין, זה הסוף שלך. זה לא הסוף שלי. הרובוט שלי יכול להפוך למצב הגנה. יא, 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 יא. כדור מתגלגל. וזה סופו של סופרמן. אוקיי, ביי ביי חברים. סיימנו את הסרטון.